הרבה מנהלות ומנהלים מוטרדים מזה שהם לא מספיקים להגיע לדברים חשובים, כמו זמן לתכנון אסטרטגי לטווח ארוך, או לתת משוב לעובדים, לעשות שיחות צוות, לעורר בהם מוטיבציה, לעורר השראה, או להסתנכרן עם כולם על אותן מטרות. התחושה היא שיש כל כך הרבה עומס ביום יום של משימות דחופות וחשובות, ולא נשאר לזה זמן. למה בעצם לא נשאר זמן למשהו אם הוא כל כך חשוב? והנה מה שאני מגלה בעבודה שלי עם מנהלות ומנהלים כל פעם מחדש. כשלא נשאר למשהו זמן, זה סימן שלא עד הסוף ברור לנו מה יצא לנו מזה אם נשקיע את הזמן בפעולות האלה. כשלא ברור לנו מה יצא לנו מהשקעת הזמן הזו, אנחנו בדרך כלל נדחוק אותן הצידה ולא נמצא להם זמן, גם אם איפשהו מנקר לנו בראש שאלה דברים חשובים. תחשבו רגע על זמן כמו על כסף. יש תקציב מוגבל. אפשר להקדיש אותו רק לכמה דברים מסוימים ביום או בשבוע או בחודש. אנחנו רוצים להשתמש בו בצורה חכמה, ולכן אנחנו נוציא את הכסף שלנו רק על דברים שבהם ברור לנו לגמרי מה יהיה ההחזר תמורת ההשקעה שלנו. כשלא ברור לנו מה נקבל תמורת השקעת הזמן שלנו, אנחנו לא נשים את הדברים בראש סדר העדיפויות שלנו, ובאמת מדי יום ומדי שבוע לא נמצא להם זמן. ולכן השאלות שצריך לשאול את עצמנו, כדי שנצליח לפנות זמן לדברים חשובים, שהם לא בהכרח מאוד דחופים, אבל אנחנו ממש מרגישים שיש להם השפעה מהותית על הניהול שלנו, על הצוות שלנו, על העובדים שלנו ועל הארגון כולו, אנחנו נרצה לשאול. אז שימו רגע בצד את המחסום הזה של זמן. נניח שיש זמן. כמה זמן אתם צריכים כדי להקדיש לתכנון אסטרטגי? ובזמן הזה שתקדישו לתכנון אסטרטגי, מה בדיוק תעשו? מה צריכות להיות התוצאות של זה? והתוצאות שתגיעו אליהם כשתקדישו לזה זמן, איך הן ישפיעו מיידית ביום יום שלכם, ואיך הם ישפיעו לטווח ארוך? מה זה ייתן לכם? איזה שינוי זה יעשה? איזה הבדל זה יעשה? רק כשאנחנו מבינים עד הסוף את התשובה לשאלה הזו, נוכל להתחיל לשקול אם להקדיש לדברים האלה זמן.